יסמין ובינקי. אוקיי, היום אנחנו עשינו את הסרטון הזה כדי לדבר על מונסטר היי. מונסטר היי זה בובות כאלה, כמו ברץ, אבל יותר משוכללות, שיש להם מיטה והכל, ומפלצות. אנחנו נסביר לכם על הכל. ואנחנו נעשה עוד הרבה סרטונים, נדבר על אלה וכאלה. ובסרטון הבא אנחנו נשמיע לכם את השיר של מונסטר היי. זה ממש שיר יפה לבנות. כל מי שרוצה לראות את הסרט, הוא יכול לראות את הסרט. ומי שלא ידע את הסרטון, ומי שלא יודע על מונסטר היי, הוא יכול לדעת אם הוא בכלל יראה את הסרטון הזה. אז אנחנו נסביר לכם מה זה מונסטר היי בסרטון הבא ובסרטונים הבאים. אז ביי.